על מנת למנוע אסון, יש לפעול על פי הכללים הבאים. הכינו תיק למצבי חירום, הכניסו לתיק עותקי מסמכים חשובים ותמונות. קחו עמכם ארנק עם כסף מזומן, כרטיסי אשראי ותעודות. במקרה חירום, לא יהיה לכם זמן לעשות זאת. עם קבלת ההוראה מכוחות המשטרה להתפנות מבתיכם, עשו זאת במהירות וללא עיכוב. פעלו על פי הנחיות הפינוי במדויק. ודאו שכל בני הבית נמצאים איתכם. שימו לב לשכנים עריריים, למבוגרים ולבעלי מוגבלויות המתקשים להתפנות בעצמם והזעיקו את הרשויות. אם יש לכם חיות מחמד, השתדלו לקחת אותן איתכם. הקפידו על נסיעה זהירה בצירי התנועה שעליהם מכווינה המשטרה. התעדכנו במתרחש באמצעות ההסנה או צפייה באמצעי התקשורת. זכרו, הקפדה על ההנחיות מצילה חיים.